שלום לכם, ערב טוב, משחק כדורסל. מכבי תל אביב כאן, באולם הפחים בחולון. טיוס רחוק מן הסל. טיוס וכהן עם שני הישראלים, והנה הרוש למתפרץ, דיבוב כדור ונקודות ראשונות של חולון. כדור חוזר של רוספלד, הכדור החוזר השלישי שלו, בפרק זמן קצר מאוד עושה עבודה מצוינת בתחום ההגנתי בכדורים החוזרים. יש סל ויש גם זריקת בונוס במהלך הזה לזכותה של חולון. רוקר, האיש שמבצע. שוב זריקה לשלוש, ושוב הכדור הזה הולך פנימה, שוב נקודות של קרוקר. קרוקר הולך פנימה למגווייר, מספר 4. והנה יש שם נקודות, לזכותה של חולון, קרוקר עושה את הנקודות האלה. בואו נחכה ונראה. בכל מקרה, מכבי ביתרון גדול בריבון והתקפה. הנה חולון מניעה. בסל השלוש הזה של קרוקר, שוב סל שלוש, הולך פנימה לרנדל. טיוס, נקודות, ועבירת טיוס חם היום, חבל לזמן. שלומי ארוש זה שחקן שאם יש לו את המצב של השלוש נקודות, זה רק בסט צ'אט, זה לא מתוך כדרור. תל אביב הביאו אותו בשל המצוקה, ואיזה סל גדול. כן, מכבי ב-15-8 ברבע הזה. צבירת הנקודות הוא עתה, והיא נסעל שלוש מטורף של ארוש. עכשיו דווין סמית מקבל והולך פנימה ועושה את הנקודות, יסעל וגם עבירה. הנה פרגו, הולך חזק פנימה פרגו, הנה סמית, זורק לשלוש, כקולע. איזה שחקן סמית, רוקר עם הכדור. ארוש הולך פנימה, עכשיו קרוקר חופשי לגמרי. הנה עוד שלושה, חולון פותחת עם פעמיים שלוש את ה... הנה אלטיט מוציא לפרגו, פרגו נכנס, הולך פנימה. הוא ניסה למסור או לקלוע? מה זה היה? למסור בטוח. וואלה, 13 נקודות. יש לו לסמית. הנה ארוש לשלוש, חופשי לגמרי, קובר את השלושה, עוד שלוש שלושה לחולון. כן, לא, אתה יודע, זה ההחטאות שאתה רואה מדי פעם, אבל בהחלט מכבי עכשיו משחקת יותר טוב. לא צריכה לעזוב את קוקר. הנה מקווייר, כדור חוזר של... זה היה קרוקר, הוא הראה שהוא יודע גם להחקיר. רנדל. יפה. תראה את רנדל, זה פעם שנייה שהוא עושה את המהלך הזה. מכבי רצה, מכבי רצה. וזה מה שגודס רוצה. רוצה לראות את מכבי רצה? אז הנה הוא עושה סל לשלוש, והנה עוד זריקה לשלוש, ועוד סל לשלוש. מה הולך פה עם השלושות האלה? מה הולך פה? 31 נקודות לטוני קרוקר. כן, הבחור חם מאוד, יפה מאוד שחולון מחפשים אותו. מצד שני, איך זה שמכבי לא עוצרים אותו? תגיד, מה יהיה עם הגנה? כדור של פרגו. הנה ג'ק כהן מקבל ועושה את הנקודות, פלוס עבירה. והנה מכבי עולה ליתרון של 65-64. חולון רץ עכשיו עם הרוש. הולך חזק פנימה הרוש, עושה את הנקודות וגם עבירה, וזה מה שהוא צריך לעשות במהלכים האלה. זה בהחלט שחקן שנותן את כל כולו. וואו, ראית עכשיו את גדולתו של סליט, בלי שעון בכלל הוא עשה את הנקודות האלה. עכשיו פרגו, 5 דקות 20 לסיום המשחק, סליט לשלוש. אי אפשר להשאיר את סמית חופשי ככה, כי סמית עושה את הנקודות. כדור הולך פנימה והחוצה, עכשיו צ'ק כהן אל סמית. סל וגם עבירה של סמית, איזה הצגה של שחקן גדול. הנה פרגו, 4 שניות על שעון ההתקפה, איינס מקבל לשלוש. וואו, איזה סל גדול של איינס. אלה הסלים שמנצחים משחקים. ומכבי מנצחת את המשחק הזה, 87-83, שפו גדול לגיא גודס.